הדובר השלישי ואחרון במושב המרצים הנכבדים שלנו הערב הינו פרופסור אייל זיסר, דקן הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת תל אביב. קודם לתפקידו זה שימש פרופסור זיסר כראש מרכז משה דיין ללימודי המזרח התיכון ואפריקה וכראש החוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב. תחום התמחותו של פרופסור זיסר הוא ההיסטוריה המודרנית של סוריה ולבנון. הוא פרסם שורה של ספרים ומחקרים בנושאים אלה, האחרון שבהם נקרא סוריה, מחאה, מהפכה, מלחמת אזרחים, שיצא לאור בשנה שעברה. כותרת הרצאתו של פרופסור זיסר הערב היא ישראל והטלטלה האזורית, צופה המעורבת מן הצד. בבקשה, אייל. שלום וערב טוב לכם. הנושא שאליו אני מתבקש להידרש הוא איננו נושא תיאורטי וגם לא היסטורי. אתם מסתכלים על המפה וזה כאילו מתבקש שתאמנו את יום העיון ואת ההרצאה שלי בדיוק לשבוע הזה, יומיים אחרי שהצופה הפך להיות מעורב קצת יותר מן הרגיל באירועים, וכמובן מאוד מתבקש להידרש לאירועי הימים האחרונים ובכלל להתמקד בנושא הסורי, אבל את הנושא של ההרצאה וגם את התוכן שלה תאמנו זה מכבר, ולכן ברשותם בכל זאת כמה מילים באמת בקצרה, בריאה מעט היסטורית, מתודולוגית בכלל על ההתייחסות שלנו, של מדינת ישראל כצופה אל המרחב שסביב לה על סבך הבעיות, המשברים, האתגרים, הסכסוך הישראלי ערבי הוא מן הסכסוך הוותיקים, לא רק קשים אלא ארוכים והמתמשכים ממושכים שהעולם יודע, וכל המציאות האזורית היא סכסוך אחד מתמשך. יש את ההרצאה המצוינת של אלי כדורי ב-91 אחרי ועל רקע משבר עיראק ווייט, שבו הוא אמר הנה העולם מגלה שמעבר לסכסוך הישראלי ערבי יש כאן סכסוכים נוספים. דברים שבעצם ממשיכים את מה שנדרשו אליו קודמיי, כאשר אנחנו מדברים בכלל על הגישה של ישראל וקודם לכן של היישוב והציונות לדורותיה ביחס למרחב שסביב לה. אז קודם כל אני רוצה להזכיר, היה מי שראה את ישראל כחלק מן המרחב וכתוצאה מכך גם חלק מעורב, ומצד שני את מי שביקש לראות את ישראל כמובלעת בתוך המרחב, ולכן צריך להקים סביבה את קיר הברזל שיגן עליה מן המרחב, קיר שיגן ולא מעורבות פעילה באזור ש מסביבו. זה בעצם שתי התפיסות, האסכולות המדיניות בציונות של שנות ה-20, ה-30, ה-40. כשאנחנו מדברים על ישראל וההתמודדות למול המרחב מסביב, יש לנו באמת את שלושת הגישות שעלו כאן. מצד אחד את הגישה הקיצונית של בעצם לחבור לשתי המעצמות האימפריאליות, צרפת ובריטניה, במהלך שנועד לקדם את האינטרסים ולשרת את האינטרסים של ישראל למול אתגר. מן הקצה השני, הדברים שאופרה דיברה עליהם, ברית המיעוטים, כלומר יש כאן נוסף ליהודים המסכנים, המיעוט שמצוי כאן בשוליים ותחת איום, יש כאן מיעוטים נוספים. הקורדים תמיד היו שם, אבל דרום סודן שעכשיו זכינו לעדנה עם התפרקותה של סודן, והקשרים של ישראל עם המחתרת השחורה בסודן הולכים הרבה שנים אחורה. ובסמיכות יותר הבאה אלינו הדרוזים, המרונים וגם העלאווים, לפחות בשנות ה-30, והיום שוב, כן, העלאווים עם סוריה תתפרק, יחד איתם נחבור לדאעש, והשיעים במקום כזה או אחר, מיעוטים בדרך כלל לאומיים, אבל גם מיעוטים דתיים, ומה שביניהם גישה יותר ריאלית, מדינית, פרגמטית, ברית המיעוטים שביסודו של, ברית הפריפריה שביסודו של דבר הייתה ברית של מדינות מתונות מאוימות על ידי מה שנתפס אז כאיום, וזה התנועה הלאומית הערבית בהנהגתו של נאסר, ולכן זאת אתיופיה וטורקיה ואיראן, והיום התחליף של ברית הפריפריה למול מה שנתפס היום כאיום המרכזי וזו איראן, ברית של המתונים
בעולם הערבי עם ישראל, שבה למרבה ההפתעה דווקא מצרים היא השותף, וגם ערב הסעודית. ואני רוצה גם להצביע על ההבחנה בין מעורבות פעילה למעורבות שיותר עקיפה, שאותה ראינו למשל בהקשר המרוני. אותם מרונים שעד 1977 המדיניות הייתה מדיניותו של רבין, נעזור להם לעזור לעצמם, ואותם מרונים שאחרי 77 בגין ובמיוחד שרון, אנחנו לא נעזור להם, אנחנו נלחם את מלחמתם כדי לקדם את האינטרסים שלנו. צריך גם לזכור, ישראל איננה צופה בסכסוכים, היא קודם כל מעורבת בסכסוך שלה עצמה, הסכסוך הערבי, היהודי-פלסטיני, הישראלי-פלסטיני, שהוא הליבה שממנה צמחו אזורים רבים. הרי אנחנו תמיד אומרים, אנחנו, אופה ואני לא באים מתחום מדע המדינה ואתם כאן המומחים, אבל שהייחודיות של הסכסוך הישראלי-ערבי, שהוא בעצם קונגלומרט, הצבר של סכסוכים שנולדו מאיזשהו גרעין, אבל כל אחד מהם מתפתח והחל עומד בפני עצמו, ולכן גם אפשר היה לפתור אותו במנותק בסכסוך הליבה, ואומר למשל הסכסוך בין ישראל לבין מצרים נולד מהסכסוך הישראלי פלסטיני, אבל באיזשהו שלב הגיע לפתרונו, וכך גם עם ירדן, וכך רצינו שיהיה ולא יצא עם הסורים. אבל בוודאי שיש השלכה, ולעיתים ישראל התערבה בסכסוכים אחרים כדי להקל על עצמה או להתמודד עם הסכסוכים הללו ולפתור אותם, או להקל על עצמה בהתמודדות עם הסכסוך הליבתי, עם הסכסוך עם הפלסטינים, ללא ספק, והדברים ידועים. אחד השיקולים להתערב בלבנון היה להקות באשף באופן שיקם מקוצה של חודה של התנועה הפלסטינית, אותו דבר כמו שהצרפתים אמרו, נקה בנאסר, לא תהיה לנו בעיה יותר באלג'יר, כי שם המוקד והלב. אנחנו אמרנו נקה באשף בלבנון, והבעיה בסופו של דבר תיפטר. כשאנחנו מדברים על הטלטלה האזורית, אביב שהפך לחורף ועכשיו הוא סתיו, אפשר להבין מדוע בשאר אמר כבר בשנת 2011, כל המינוח הזה לדבר על אביב, זה כל כך לא מתאים, אצלנו בעולם הערבי אין אביב, וזו תקופה כל כך קצרה, ומה רע בקיץ ובחורף שהם מביאים איתם ברכה. בסופו של דבר, אתם זוכרים, כשחל האביב הערבי, ואנחנו התבשמנו מהתמונות של צעירי תחריר יוצאים לרחובות, והיו בינינו שאמרו, העולם הערבי הולך לקראת שינוי, עוד לא ידענו איזה, וישראל לא צריכה לעמוד מן הצד, שוב בלטו אותן שתי גישות שאנחנו רואים לאורך כל כך הרבה שנים, בין אלה שאומרים להיות מעורבים לשחות עם הזרם, ואלה שאומרים בואו נשקע בקונחייה ובפסיביות, והדברים האלה יהיו רק לרעה, ובמידה מסוימת הפסימיסטים כאן צדקו. אבל הטלטלה האזורית, צריך לומר, ישראל כשהיא מסתכלת על האזור אוהבת יציבות, אוהבת סדר קיים, התרגלנו אליו ולמדנו גם איך להתמודד איתו ולהתמודד עם האירועים בצילו, לחיות בצילו, ו נוח לנו כשיש סדר מדינתי. סדר, כשהסדר המדינתי הזה ניזוק ונשבר, אנחנו מצויים בבעיה, ואת הדברים האלה אנחנו רואים, ואני מגיע וגולש להקשר הסורי, במקרה באמת של התפרקות המדינה הסורית, אתם רואים את התמונה הקטנה וזאת סוריה, או מה שנותר מסוריה, שהיום היא בעצם מחולקת בין מדינת דאעש במזרח לבין מדינת בשאר האדומה, מה שנשאר מסוריה במערב, הכורדים בצפון ומובלעות של מורדים, כנופיות, מאפיות מקומיות שקוראות לעצמן מורדים, פרוסות בכל רחבי או לצד מדינת דאעש ומדינת בשאר, כשחלק מהן, זאת המגמה הברורה, הן כבר קבוצות אסלאמיות, סלפיות, רדיקליות, כולל כאלה שההבדל בינן לבין דאעש הוא שהן עם אל-קאידה, עם דאעש
הישן, עם מה שהיה קודם דאש, והבולטת שבהם זו כמובן חזית הנוסרה, רוב רמת הגולן, כ-90% מרמת הגולן הסורית, נמצאת בידי המורדים, שהבולטים שבהם כאמור זאת חזית הסיוע, שהיא ארגון לכל עניין ודבר של אל-קאידה, שנלחם במשטר הסורי, ואנחנו למול מציאות כזאת בדילמה, האם אנחנו צריכים לתמוך בסדר המדינתי הישן ולתמוך בבשאר, כי הוא שימר את השקט לאורך הגבול כבר כמעט קודם אביב, מאז סופה של מלחמת יום הכיפורים, מאז ה-31 במאי 74, כמעט 40 שנה, או הסכנות ארוכות הטווח שלו, היותו חלק מציר הרשע והיותו השער של איראן למזרח התיכון ולחיזבאללה, צריכות להביא אותנו למסקנה שבעצם עלינו לשאוף להפלתו. וכיוון שאין מדיניות, אז המדיניות היא לאחל לשני הצדדים הצלחה במאבק שלהם זה בזה, אבל אני רוצה להזכיר, זאת הייתה בדיוק המדיניות, וזאת סוגיה בפני עצמה שווה לעשות עליה מושב או דיון גם בפאנל הבא, המעורבות של ישראל בסכסוך של איראן-עיראק בשנות ה-80, שאז אנחנו תמכנו באיראן גם מתוך נוסטלגיה, גם מתוך כך שחשבנו שזה ישפר את היחסים ויאפשר לנו להגיע לליבם של האייתולות, וגם משום שחששנו יותר מסדאם חוסיין, וגם משום שהייתה כאן הזדמנות. אחר כך סדאם פנה אלינו, אז היו גם מגעים עם סדאם, אם אתם זוכרים, אבל הוא היה המנצח ואנחנו רצינו שהמלחמה תימשך. בסופו של דבר, מדיניות מסוג זו שאומרת התוהו ובוהו משרת אותנו ושיימשך, הביאה לכך שאחרי 8 שנים של הרג נורא, שני הצדדים סיימו את המלחמה, ובמקום כמו שכולם צפו וציפו והעריכו, פנו, במקום לפנות לשיקום הכלכלות, סדאם חוסיין פנה אלינו, בדרך לעשה את תאונת דרכים שלו בקווייט, בדרך לישראל, אבל הפנייה האסטרטגית שלו הייתה נגד ישראל, והאיראנים פנו לציר הגרעיני, והיו לנו שנים טובות, אבל את השנים הללו אנחנו משלמים היום תקופה ארוכה, ריבית בריבית, על אותן שנים, ללמדנו שיש יתרון לאותה גישה שאומרת יציבות, וישראל היא לא מרוויחה ודאי לטווח הארוך מהתוהו ובוהו האזורי, גם לא בהקשר הסורי. מכאן אם זה ייתן לי, כן, הנה, רק לתמונה היותר גדולה שאופרה התייחסה אליה, זה תמונת המזרח התיכון החדש. יש לנו מדינה חדשה. אם היינו מדברים כאן לפני שנה, בכלל לא הייתי מזכיר את דאש בתור גורם בעל משמעות. כן, יש כמה כיסים אפורים בצפון עיראק, שיש שם קבוצות שמזוהות עם הארגון הזה, כבר 10 שנים הם שם, קמה לנו בסדר גודל של 0.5 שנה מדינה ששטחה יותר גדול מסוריה, לא רק מסוריה, מעיראק, מבריטניה וצרפת, שיש בה כ10 מיליון תושבים. היא נבנתה על הקריסה של המדינה העיראקית ועל הקריסה של המדינה הסורית, שאין בכוחן לפעול כנגד דאש. דיברנו על ההפצצות האמריקאיות שבאות כדי לעזור לקורדים בקובני. איך אמר נסראללה, זה גם רלוונטי לשבוע הזה, מה שכמות ההפצצות שהאמריקאים הפציצו כנגד דאש, כ-700 עד היום מספטמבר, זה בערך מה שישראל עשתה ביומיים של מלחמת לבנון השנייה. אז זה באמת לא רציני, מי שמצפה שאמריקאים יקיזו את דמם, הם לא יקיזו, ומי מצפה שאמריקאים יפתרו את הבעיה הזאת של דאש, הם לא יפתרו, והנה לנו הבעיה הקשה שלמולה אנחנו ניצבים, האם אנחנו צריכים להיות בברית החדשה, לא ישראל, ערב הסעודית, מצרים נגד איראן, אלא איראן, חיזבאללה וישראל, שלושת הכוחות המשמעותיים שנותרו כאן, כנגד דאש, או עלינו לפעול למיטוט ציר הרשע,
ואז אנחנו נמצא את עצמנו מול דאעש, כשכבר רמת הגולן ברובה נשלטת על ידי ארגון, ארגון נוסרה, מעורבת, צופה מעורבת מן הצד, צופה כי אין לנו באמת תשובה ואין לנו באמת פתרון. אני רוצה לסיים בכך שלדעתי אחת הסיבות שישראל העדיפה את הסדר הישן ואת הסטטוס קוו על פני התהפוכות, הסטטוס קוו היה יתרון יותר מאוד משמעותי מבחינתה של ישראל, הוא גם מקבע את הסטטוס קוו בסכסוך הישראלי פלסטיני ולא מחייב את ישראל לאיזשהו שינוי של ממש במדיניות או למאמץ, אם לא לפתור, לפחות לנהל מסע ומתן אפילו על פתרון, שינוי משמעותי, סדרי עולם חדשים, בריתות חדשות יחייבו את הדבר הזה. הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא לא ליבת הסכסוכים של המזרח התיכון, הוא לא הדבר שבגללו קוראים סכסוכים, אבל הוא סכסוך משמעותי, הוא סכסוך חשוב, וכל אחד את הדבר הזה מבין, אבל את הסכסוך הזה, ואנחנו איננו יכולים לפתור בגלל גם הבעיות עם הפלסטינים וגם הפוליטיקה הפנימית הישראלית שמביאה אותנו לתובנה של קיסינג'ר, לישראל אין מדיניות חוץ, יש מדיניות פנים, ונדמה לי שזה גם היה נכון בהרבה מההתנהלויות הישראליות לגבי המשברים שבהם היא מצאה מעורבת באזור לאורך השנים. תודה. תודה רבה לפרופסור יעל זיסר. נותרו לנו מספר דקות לשאלות מכיוון הקהל, במידה ויש כאלה. אני מניח שכן. מה שאני רק רציתי לבקש הוא שכל מי שרוצה או רוצה לשאול שאלה, אנא הקפידו להפנות השאלה לדובר או לדוברת בפאנל שהסתיים זה עתה, והבמה שלכם. בכל זאת, בשנות ה-50 היו שליחי עלייה של הסוכנות היהודית שפעלו באלג'ריה לעלות יהודים. ושתיים מהם שנתפסו בידי המורדים ובסופו של דבר הוצאו להורג. גם כבר לא קיבלו את זה מיד, משכו את זה הרבה זמן. למה הגענו למין מצב שבסופו של דבר שכבר היה פינוי, אז רק 10% הגיעו לכאן ו-90% בצרפת, ולא יחסי שאלה. ניקח עוד 2-3 שאלות ואז נאשר לענות על זה. כן, בבקשה. יש לי שאלה לפרופסור בנדס. הקורדים בעיראק והקורדים בטורקיה זה שני ארגונים שונים שבינם לבין עצמם נלחמים. עכשיו, האם זאת הסיבה גם ליחס השונה של טורקיה לקורדים העיראקים, או זה רק עניין אחר הנט? זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, האם את רואה מצב שהקורדים יגיעו לאום ויבקשו לעצמם מדינה? שאלה אחת נוספת, ואז נאשר מענה לסבב ראשון. רציתי לשאול, פרופסור זיסר, שאלה, אם החוסר ודאות כל כך גדול באזור שלנו, למה דווקא עכשיו אירופה, לא מיני ארצות, הזכירו לי חוסר, ממש אותנו חזק, לגבי הכרזה על מדינה פלסטינית? זאת אומרת, מה האינטרס מאחורי זה? אולי יש מה לחכות, אולי לראות מה קורה, ואז תזכיר לי, למה דווקא עכשיו? טוב, אני אענה לשאלה שהופנית אליי בקשר לכישלון של... זו פעם ראשונה בעצם שמדינת ישראל רואה לנגד עיניה קהילה שהתחסלה לחלוטין, לא נותרו באלג'יריה אחרי 1962 אלא מאות בודדות, והיום אולי רק עשרות זקנים בעריריים. 120,000, זאת הייתה האוכלוסייה בסוף שנות ה-50. אמרתי רק 120,000, רק 12,000 הגיעו לישראל. מדוע הכישלון הזה? אגב, זה היה עד כדי כך כישלון שבינואר 63 עשו משפט ציבורי מבוים על הכישלון הזה והאשימו את הנהגת הקהילה היהודית בכישלון. אני רוצה להסביר מעבר לקוריוז הזה. היו כמה סיבות לכך, ואני באמת בחנתי את האופציות השונות במאמר שהתפרסם השנה. והסיבות העיקריות הן כאלה. קודם כל, בל נשכח שיהודי אלג'יריה היו אזרחי צרפת לכל דבר מ-1870. נקלטו במערכות החינוך, הצרפתית הייתה שפת אימם כבר
בדור הזה. כלומר, להגיע לצרפת זה הייתה להגיע לארץ שבה הם מחזיקים באזרחות שלה, בשפה שהם מדברים אותה על בוריה לגמרי. בל נשכר גם שמבחינה חברתית מרבית היהודים מאלג'יריה היו חלק מן השירות הציבורי, בין אם מורים, בין אם פקידים, סוכני דואר וכו' וכו'. משמעות הדבר שצרפת כמובן הבטיחה להם תעסוקה, רק במקום שזה יהיה באלג'יריה זה יהיה בצרפת. ולגבי הסוחרים והעצמאים וכולי, אז הם ידעו שממשלת צרפת תשלם להם פיצויים על הרכוש שהם הותירו מאחוריהם. אני אוסיף לכך גם שהתנועה הציונית לא הכתה שורש באלג'יריה, בגלל הנאמנות לבלעדיות הצרפתית. התנועה הציונית נראתה להם כדבר, כקוריוז, לא, הייתה אוכלוסייה קצת דתית במזרח, אבל ודאי לא באלג'יר ולא במערב. אני אוסיף עוד שני טיעונים. מבחינתם מדינת ישראל, שחלק מהאוכלוסייה ראתה את זה כמובן בעין יפה, אבל זאת הייתה מדינה סוציאליסטית בחקי, בעוד שהם ראו את עצמם כבורגנים, כלומר לא מתאימים. אירועי ואדי סאליב, ככה טוענים, גם הותירו איזשהו עד מסוים לגבי מה קורה בין אשכנזים לבין ספרדים, כמו שאז לא היו אומרים אז מזרחים. אז גם זה אולי גם אוסיף משהו. ובסופו של דבר אני חושב שהטיעון המרכזי היה ששמונה שנים הם נלחמו עם ערבים, ואתה מציע להם לעלות למדינה שבה הם יוסיפו להילחם מערבים. אז ברור שכל הטיעונים הללו הצטרפו. אני הייתי מוסיף בסופו של דבר, הקליטה, אפרופו קליטה, הם ראו, למרות שהם לא נולדו בצרפת, זה לא כמו המתיישבים הצרפתים שבסוף המאה ה-19 הגיעו לאלג'יריה, הם היו ילידי אלג'יריה דורי דורות, אבל מאחר והם היו חלק ממערכת החינוך, מבחינתם צרפת הייתה המולדת השנייה, לשם היו נוסעים לחופשה, ירח דבש וכו' וכו', כך שזה היה אך טבעי שהם יגיעו לשם, ולכן למעט אמרתי 12 אלף יהודים, ושהם רובם ככולם היו באזור קונסטנטין, כלומר יותר דתיים באמת שביניהם, קצת מן ההנהגה הציונית, שבכל זאת הייתה פדרציה הציונית, ובסופו של דבר הנהגת הקהילה נאבקה, אם כבר לדבר על המסע ומתן ב-62, שאגב היה סביב להבטיח את מעמדם של האירופאים והיהודים בתוכם באלג'יריה, והקהילה היהודית נאבקה קשות עם ההנהגה הצרפתית על מנת שהם יוכלו להגיע לצרפת ולא יישארו באלג'יריה העצמאית. לגבי טורקיה, הקורדים של עיראק ושל טורקיה, זה נכון שהיו תקופות שהקורדים בעיראק ובטורקיה נאבקו זה בזה, אבל כיום אני חושבת עם כל המתחים שיש ביניהם, מי יהיה באמת, בידי מי תהיה ההנהגה, האם בידי ברזני, שהוא קורא לעצמו נשיא כורדיסטן והוא רוצה להיות נשיא של כל כורדיסטן, לבין אג'לן שקורא לעצמו מנהיג כל הכורדים, יש שם מאבקים הללו בעצם תחת מי הסתופפו הכורדים, אבל אין כיום מלחמה של ממש בין הכורדים לבין עצמם. עכשיו, טורקיה הייתה מאוד מעוניינת שהמאבקים הללו יהפכו באמת למאבקי דמים, כי באותו כלל של הפרד ומשול, אבל כרגע כאמור זה לא מתבצע, וכורדיסטן העיראקית היא בעצם הופכת היום להיות מעין מליץ יושר לכל הכורדים, גם לכורדים בסוריה, בזכות היחסים הטובים שהיא רקמה עם המערב, ואני חושבת אחת הסיבות לכך שארצות הברית וגורמים אחרים מפציצים בקובאנה זה באמת בזכות מה שברזני ואנשיו עשו כדי באמת להפעיל את ארצות הברית. טורקיה כיום נמצאת בדילמה מאוד קשה. מצד אחד היא מאוד רוצה לקדם את האינטרסים שלה בכורדיסטן העיראקית, אבל היא יודעת שככל שכורדיסטן העיראקית תגיע באמת לאיזשהו מצב של מדינה עצמאית, זה ישליך גם על הכורדים בטורקיה וגם על סוריה, ואנחנו רואים את הדילמה שלה שמתבטאת בסוריה, שעל פניו היא הייתה אמורה לעזור לכורדים בסוריה, כי הרי הם כביכול מתנגדים לאסד. אבל מה שאנחנו רואים בפועל היא מסייעת לדאעש נגד
נגד הכורדים, ואחת הסיבות לכך היא הקשרים האדוקים, בעצם אפשר לומר שה-PYD שכיום שולט בסוריה בעצם הוא המשך של ה-PKK והוא עושה דברה של ה-PKK, כך שטורקיה מנסה לשחק בין כל הגורמים האלו גם יחד, אבל כאמור האינטרסים הכלכליים מאוד משמעותיים, ולכן ברזני גם הצליח להביא לידי כך שכורדים עיראקים, אין לי פשוט ביטוי אחר, הם משתמשים בבשור, יעברו ויעזרו ללוחמים בקובאנה. זה אי אפשר היה לתאר את זה לפני כמה חודשים, אבל פה יש איזשהו שינוי מאוד משמעותי שאנחנו רואים מול העיניים, שטורקיה מאפשרת ללוחמים של הפשמרגה להגיע לקובאנה דרך השטחים שלה, אגב היא לא מאפשרת להם דרך סוריה להגיע ולסייע לכורדים בקובאנה. לגבי האם הכורדים יצאו לאום באיזשהו שלב, אני חושבת שהמדיניות של הכורדים, יש איתה איזושהי בעיה שהם אינם מעיזים לצאת בפומבי ובריש גלי בהכרזה בחזון של עצמאות כורדית. יחד עם זאת, למה הם לא מעיזים? בגלל כל הגורמים שמסביב, גם הערבים, הם מאשימים אותם בהקמת מדינת ישראל השנייה, איראן שמאיימת עליהם, ממש יושבת עליהם, טורקיה שינתה את המדיניות שלה, דווקא אפילו לא מזמן דאווטאולו כתב בטוויטר שאין התנגדות לטורקיה למדינה כורדית עצמאית, אני לא יודעת באיזה מידה זה באמת אמיתי או מישהו המציא את זה, אבל זה מעניין כי גם קודם לכן היו הצהרות מהסוג הזה. אז זאת חולשה מסוימת שהכורדים סובלים ממנה, והם נעים בין מאז תחילת הישות הלאומית הכורדית, נעים בין שלוש אפשרויות של מצד אחד אוטונומיה, שזה חלש יותר נגיד, אולי איזושהי פדרציה בין כל הכורדים, ובסופו של דבר עצמאות. עכשיו, אני חושבת שהמדיניות שהם הצליחו לפתח, ובינתיים היא מוכיחה את עצמה, אני קוראת לה מדיניות של עצמאות זוחלת. מה זאת אומרת עצמאות זוחלת? זאת אומרת לעשות את כל התשתיות, גם הכלכליות וגם הפוליטיות וגם הדיפלומטיות, כדי להביא לאותו רגע שהם יוכלו להגיע לאום. מה יכול להיות אותו רגע? שיותר משעיראק יכולה להתפרק, היא כבר מפורקת, אבל מצב שלדעתי השיעיסטן, ככה אני קוראת לדרום עיראק או לעיראק שבו השיעים שולטים, פשוט לא תוכל להחזיק מעמד, או שדאעש יגיע למצב שממש ישלוט בצורה כל כך חזקה, שיהיה צורך באמת לאיזשהו בלם שיבלום את הכוחות הללו, וגם ככל שנגיד יפעלו במוסדות המתאימים בארצות הברית, למשל באירופה יש להם בפרלמנט האירופאי, יש להם ייצוג מאוד מעניין שהם מגיעים ושוטחים בפניו את דבריהם. כלומר, יש כל הזמן תהליך של ניסיון להגיע לגורמים הבינלאומיים, בעוד שברזני מת בארצות הברית כאשר אפילו איש לא ידע על קיומו שם בשנת 79. היום כל העולם כבר מודע לכורדים, בארצות הברית יש מפנה ביחס לכורדים, עוד אף אחד לא יצא בהצהרה שהם זכאים לעצמאות, אבל יש שינוי מתפתח, ולכן אני קוראת לזה עצמאות זוחלת. לא מזמן ברזני אמר שהוא עומד לעשות משאל עם לגבי עצמאות כורדיסטן. כל הנושא של דאעש מנע את הדבר הזה, אבל אני חושבת שזה הכיוון שהם שמים לנגד עיניהם. תודה רבה. טוב, לא ממש על, אבל הכל קשור. אירופה, אז קודם כל אין מדיניות אירופית. המדיניות של פולין, מטבע הדברים, בגלל המיקום שלה, ההיסטוריה שלה, הנסיבות, המציאות בה היא שונה מאשר המדיניות של צ'כוסלובקיה, גרמניה או צרפת. עכשיו שאנחנו מדברים על ההדקור של מערב אירופה, יש כאן, אני מניח, אבל אני מציע, אני אינני מוכה לדבר, השילוב של הפוליטיקה הפנימית, כלומר מיעוטים מוסלמים שאתה צריך לרצות אותם,
פוליטיקה חיצונית, יש למדינות אירופה אינטרס עצום בקיום היציבות באזור, משום שזעזוע ביציבות זה גם הגירה, ראית מאות האלפים שמנסים למצוא את דרכם מלוב ומסוריה אל אירופה, וכמובן זעזוע ליציבות עלייה של דאעש, זה המתנדבים שזורמים מאירופה לכאן, ואחר כך בחזרה עם הניסיון, המומחיות והאידיאולוגיה. הייתי מוסיף לכך, הרי כל אירופי זה גישה אחרת. כן, בואו נגיד גם שיש דאג, חלקם ידידי ישראל, וחושבים שזה הדבר הנכון עבור ישראל, כמו גם חלק מהישראלים שכך חושבים. הם גם דואגים משום שאין כאן עניין של שימור סכסוך. אוקיי, אז הסכסוך הזה יימשך לתקופה ארוכה. יש כאן מהלכים שיכולים בראייתם, לטענתם, שישראל עושה, שבעצם גורמים לכך שלא תקום כאן מדינה פלסטינית, והעניין של מה שנקרא היום הפוליטיקלי קורקט, כמו שגם במקומותינו, אדם תרבותי זה אדם שלא כותף פרחי בר ומעביר קשישים, אז אדם תרבותי זה אדם שמגנה את ישראל על ה... זה לצערי היום הטרנד, רואים את זה אצל צעירים באוניברסיטה שלא בדיוק יודעים איפה ישראל ומה מהות הסכסוך, אבל יודעים שאדם תרבותי זה אדם שמגנה, לצערי הרב זאת המציאות, גם מורשת הקולוניאליזם אצלם, אז את משלבת את כל הדברים האלה ביחד, וזהו המצב, כך אני רואה את זה. תודה רבה. נוכל עוד שתי שאלות, אם יש כאלה? כן, בבקשה. לבן גוריון היה רעיון או חזון... למי מוסיף את השאלה, אדוני? לפרופסור זיסר, ואולי גם קצת לפרופסור בנג'ר. לבן גוריון היה חזון או רעיון של קואליציה או משהו כזה של מיעוטים. אם אנחנו נכלול את הקורדים, את הדרוזים, את היזידים ואת המרונים, אנחנו מדברים על ציבור של 12 מיליון או יותר. הרעיון הזה, משום מה, אני שואל למה הוא ניטש, ואם יש סיכוי לחדש אותו, מה יוצא לנו? תודה רבה. שאלה אחת אחרונה, מי שמעוניין? אריה. בבקשה. והשאלה שלי היא ככה, נראה לי שכל ה... אני אגיד באנגלית, פשוט יותר קל לי. It seems to me that all of the topics of the 20th century or the 19th century are now topics of the 21st century, be it nationalism versus nationhood, be it state versus people, minority versus majority, democracy versus communism. And it seems to me that Israel continually makes the same mistakes, whether it be to ignore a situation and simply say yabasera, or whether it be to choose the wrong side. And we have the highest per capita of degrees in the world. What's the question? The most educated populace. I have an explanation for it for myself, but why... Just this question, because we'll be short in time. Sorry about that. So I'd love to know why you think this is the case. You're making the same mistakes you guys did 60 years ago. אוקיי, תודה. אני לא הבנתי את השאלה, אבל אתה תענה. זה חזרת דבריו של אייל, אני חושב, לגבי העניין של מדוע זה ככה ומה עדיף לעשות. אבל השאלה הראשונה, אתה מופנית איך אייל כמדומני? אוקיי, אני אגיד משהו וגם אני מניח אופו אותי לזה. זה לא שישראל נטשה, זה המיעוטים נטשו. זאת אומרת, זה לא הייתה מדיניות ריאלית מלכתחילה. זאת אומרת, במקרה של ישראל גופה, אז אנחנו ראינו שאת ה... אם הולכים לסוריה, אז למשל רואים שהדרוזים, האלווים, כולם ערבים סורים, היום הדרוזים לוחמים בשביל בשאר. כשאנחנו מסתכלים על החברה הישראלית, אז אנחנו רואים שבן גוריון כן הצליח את מה שבסוריה הם כולם ערבים סורים, לחלק לאוכלוסייה דרוזית, אוכלוסייה
מוסלמית, אוכלוסייה נוצרית, היום יש גם ערמים, כלומר זאת מדיניות הבדואים, זאת אומרת זאת מדיניות שהיא זכתה מבחינות רבות להצלחה. אבל שוב, למה המרונים? אנחנו נכנסנו לביירות עבורם ואיבדנו מאות חיילים עבורם, ומה הם עשו? אמרו לנו תודה רבה, אבל עתידנו במרחב הערבי שסביב לנו עם כל הערכה וכל הכבוד. כלומר, יש את המגבלות, גם אנחנו כשצריך אז מוכרים את המיעוט בשביל האינטרסים הכוללניים שלנו. אין כאן מה לעשות, זה לא ריאלי. אנחנו מדברים כאן על מיעוטים קטנים בתוך מרחב, והם בחרו, וזאת ההיסטוריה שלהם, להשתלב במרחב שבו הם מצויים, לזהות עצמם את המרחב, והם לא רצו את הברית הזאת איתנו. אני הייתי אומרת שהברית עם המיעוטים הייתה יפה לתקופתה, כמו שברית הפריפריה הייתה יפה לתקופתה, כאשר באמת ישראל הייתה מבודדת לגמרי במרחב הערבי, ואנחנו אכן ניסינו למצוא איזה שהם עוגנים. הדברים משתנים, הפוליטיקה משתנה, היחסים האזוריים משתנים, ולכן אנחנו נאלצים גם לשנות את המדיניות שלנו. עכשיו, עוד שתי נקודות, הקורדים מהווים היום 35 מיליון איש, וזה בהחלט גורם שכן צריך להתחשב בו, וכאמור, אני חושבת ש... לאור הנסיבות זה כן צריך לחשוב על לא לחדש ברית מיעוטים, אבל בהחלט לפתח איזה שהם קשרים שיסייעו לנו ולהם. לגבי היזידים, הם עצמם אני חושבת זקוקים לעזרה שלנו, לא שאנחנו יכולים לפתח איזושהי ברית, אבל נדמה לי שאנחנו כן מנסים גם לקורדים בסוריה וגם לקורדים בעיראק וגם ליזידים לעשות איזה שהם מחוות ככה של עזרה הומניטרית, בתקווה שיום אחד זה ישתלם, אבל זה כאמור אנחנו שולחים את הלחם שלנו על פני המים, מה יגיע אחרי כן אינני יודעת. כן, עוד לשאלה האחרונה, מדוע זה טבעו של האדם, לא רק בישראל אלא בכל העולם, היכן שאפשר לחזור על הטעות חוזרים. לא, אבל אני אומר, זה טבעו שלי. לפני שניפרד לשלום, אני רק רוצה להזמין לבמה את דוקטור אריה בירוניק, שנאמר לי, הנה את אריה, שרק ייפרד מכולם לשלום בצורה מסודרת. תודה רבה לסבלנות, עוד דקה. תודה רבה לדוקטור לובלסקי, ידידי. כפי שאמרתי בדברי הפתיחה שלי, המכשולים העומדים בפני הדיפלומטיה הם כל כך גבוהים, עד שאפילו ההתקדמות הצנועה ביותר ראויה להערכה, מכאן שיש להעריך את הישגיה לא בהשוואה למשאלות לב, אלא לעומת חלופותיהם המושלמות עוד פחות. על ההישגים וגם על משאלות הלב אנחנו שמענו אכן ממיטב המרצים, הן אנשי האקדמיה והן אנשי המעשה, ובשמכם ובשמי אני מבקש להודות לכולם. אני בטוח שנשארנו עם טעם של עוד, כפי שאמרתי גם נבצר מעורך הדין וייסגלס להגיע, ולכן לא נותר לי אלא להודות לכולכם, הייתם קהל אוהד, ולאחל לכם המשך ערב טוב. תודה רבה.